אז ערב טוב, חברות וחברים, אני ממש שמח ומתרגש לראות את כולכם פה. זה, ברור לי שזה לא טריוויאלי לקחת שלוש שנים מהחיים, לוותר על חברים, משפחה, תרבירים ולהגיע למיטאפ. אז אני רוצה להודות לכולכם על זה שבאתם. מצד שני, אני בטוח שתהנו פה, ולא רק תהנו, גם תלמדו כמה דברים מעניינים. אני אתחיל ולהגיד כמה מילים על עצמי, ואז אני אדבר על טיפ-טיפה על פלייטיקה, החברה שאני עובד בה, החברה שמארחת את המיטאפ, ואז אנחנו נגיע למיטאפ עצמו. בעצם אני אציג את הדברים. אז אני מיכאל קולומנקין. אני חושב שאם אני כולל את העבודה הראשונה שלי כסטודנט באינטל, אני כבר 20 שנים בתעשייה. עשיתי דוקטורט בקומפיוטר ויז'ן, מאז נגעתי כמעט בכל תחום שקשור לתמונות, עבדתי בחברות גדולות, קטנות, סטארט-אפים, הקמתי גם שני סטארט-אפים משלי. אני חושב שהמהות של כל מה שעשיתי בחיים זה היה להשתמש ב-AI, פעם קראו לזה אלגוריתמים, היום זה AI, באזוורדים משתנים. השתמשתי באלגוריתמים בשביל להפוך את החיים שלנו ליותר טובים. וההגדרה של טובים היא השתנתה עם המוצר. היום התפקיד שלי זה ראש מחקר ואינובציה, ראש חדשנות בפלייטיקה, ואני ממשיך לנסות להפוך את החיים שלנו ליותר טובים. עכשיו הטובים, הכוונה שהם יותר צבעוניים, יותר מלאי משחקים ויותר כיף. אז תדמינו שאתם משחקים מייצרים משחק. אספתם, לא יודע, בירה, קפה, פיצה, כל אחד מה שהוא צריך בשביל לבודד. עברו שבועיים, ויש לכם משחק. ולא רק שיש לכם משחק, אתם ברי מזל וקיבלתם את המשתמש הראשון. ואתם יודעים מה קורה כשיש לכם משתמש ראשון? אתם מתחילים לעקוב אחריו 24 שעות, כי אכפת לכם, אתם רוצים שהוא ייהנה מהמשחק. אם המשתמש מתלונן שהמשחק קשה מדי, אתם מתיישבים, מתקנים פרמטרים, מקהלים, הופכים את המשחק לקל יותר. אם המשתמש, כי הוא למשתמש יש תונה אחרת, אתם מתיישבים ומטפלים. ברור שהמשתמש מבסוט, המשחק הוא נראה בדיוק כמו שהוא, כמו שהמשתמש היה רוצה שהוא יראה, הוא מספר את הכל לחברים, ואופס, מחר יש לכם שלושה משתמשים. אתם ממשיכים לתת שעות נוספות, להשקיע, לתת שירות אישי לשלושת המשתמשים, השמועות מתפזרות, ואז אחרי שבוע יש לכם 20 איש. פה כבר מתחיל לפעול האסימון, לטפל אישית ב-20 איזה קשה, חושבים מחוץ לקופסה, מגייסים כמה עוזרים מפיליפינים, מלמדים, מאמנים, עובד טיפה פחות טוב, אבל עדיין הכל מתחתב והמשחק מתקדם, ואז אתם מגיעים למצב שיש לכם מיליון משתמשים. ופה מתחילה הבעיה האמיתית, כי זה לא משנה כמה כסף יש לכם, כמה תקציב, בלתי אפשרי לגייס מספיק עוזרים לתת טיפול אישי למיליון משתמשים. והאמת שהבעיה הזאת מתחילה לקרות גם כשמגיעים לנניח 50,000 משתמשים. ואז יש לכם שתי אופציות. האופציה הראשונה היא ללכת על פשרה. שזה בסדר, אבל יש מלא משחקים כאלה. לייצר משחק שהוא one fits all approach, משחק שמתאים גם לשחקנים חזקים, גם לשחקנים חלשים, מנסה להתאים את עצמו לכולם. זה בסדר, וחברות עושות את זה, אבל לדעתי, במשחקים כאלה אנשים לא נשארים שנים. כי אנשים, היום אנחנו, שחקנים, מתחילים להרגיש מאוד מהר שהמשחק לא ממצא את הפוטנציאל. האופציה השנייה היא להשתמש בביג דאטה וב-AI וביכולות הטכנולוגיות, שעוזרות לנו כן לתת טיפול אישי לכל אחד מהשחקנים. תיארתי פה בעיה שמעולם המשחקים, אבל לדעתי זו בעיה כללית שמתייחסת לכל אפליקציית מובייל. מה זה משחק? זה אפליקציה שמוכרת בידור. אם יש לכם אפליקציה שמוכרת נעליים, אותו דבר, עדיין צריך לתת טיפול אישי למשתמשים. וזאת הסיבה למה החלטנו לארגן את המיטאפ. לדעתי בעולם ה-AI קרו המון דברים נפלאים בשנה האחרונה, במיוחד בעולם של טקסט ושל תמונות. אני יודע, כי אני יודע איך הדברים עובדים, אני מסתכל על תוצאות של דאלי, אם אתם מכירים, זה רשת שיודעת לייצר תמונות, התוצאות של GPT, אני מופתע כל פעם מחדש. אבל בנישה הזאת, נישה של איך אנחנו מייצרים ומשפרים חוויה אישית, לדעתי,
אנחנו עוד לא, כאילו, אפילו עוד לא מתחילים לגרד את היכולות של מה שיהיה יכול לעשות. זו הסיבה שאנחנו החלטנו לארגן מיטאפ, זאת אומרת, מקווה שזה רק מיטאפ ראשון בסדרה. אנחנו נשמח לשתף פעולה עם כל אחד שירצה להמשיך ולארגן מיטאפים בנושא, להחליף רעיונות, להחליף קוד, אפשר, אם בא לכם לשתף פעולה, אז דברו איתנו. מה שאני הולך לעשות עכשיו, זה לדבר קצת על בעיות שיש לנו פלייטיקה. בגלל יש לי שתי מטרות, אני רוצה להראות לכם את מגוון הבעיות שאנחנו פותרים, שתראו שבפלייטיקה אנחנו עוסקים כמעט בכל דבר שעוסקים בו בעולם הדאטה סיינס. והמטרה השנייה, אני רוצה להסביר למה הבעיות שלנו קשות ולמה הן מאתגרות, מה ייחודי בפלייטיקה יחסית למקומות אחרים. אז קודם כל, קצת עלינו, אנחנו בקבוצת AI כמעט 80 איש, מפוזרים בארבעה מקומות שונים בעולם, בישראל, בהרצליה, לוזאן בשוויץ, בלרוס, מינסק ובארבעה של פולין. מינסק קיימת שם? מינסק קיימת. מינסק זה בלרוס, מינסק זה מדינה אחרת. בפלייטיקה ספציפית יש משרדים גם באוקראינה שגם הם עובדים וקיימים, אנחנו אנשי AI יושבים בבלרוס. המחלקה שלנו היא די צעירה, נוסדנו לפני ארבע שנים, נכון? לא משגע, היינו צוות של שישה שבע אנשים, גדלנו בצורה מאוד משמעותית. אני חושב שזו אחת הסיבות שאנחנו, יש לנו מספיק אנשים, מספיק ידע, מספיק תשתיות בשביל להיכנס לבעיות שונות בעולם הדאטה סיינס. מה שאני הולך לעשות עכשיו, אני אראה לכם דוגמה. על גבי איזשהו משחק של פלייטיקה, ואני אדגים את הדברים שאנחנו עובדים עליהם על גבי המשחק. פה אתם רואים צילום מסך של משחק של פלייטיקה, משחק מאוד מאוד חמוד, נקרא ריטיקור, משחק עיצוב, מוזמנים להוריד אותו ולשחק, אני אישית די אוהב אותו. המטרה במשחק הזה זה לייצר חדר. אתם מקבלים חדר לא מעוצב, הוא נראה אפור לגמרי, מורכב מכל מיני עצמים. יש פה קיר ועוד כל מיני דברים, והמטרה שלהם, תוך כדי משחק, צריך לבחור איזשהו עיצוב לכל אחד מהאובייקטים. אחרי שמסיימים לעצב את החדר, העיצובים של כמה אנשים עולים לתחרות, ואז גם השחקנים עצמם מצביעים ומחליטים מי מנצח ממסיד. אז בואו נדבר מה האתגרים. קודם כל, האתגר שלנו מתחיל הרבה לפני המשחק. בשביל שהשחקן יוכל לשחק, הוא חייב להתקין את המשחק, נכון? אחרת אין לו מה לעשות. ובעולם המודרני, והתחום הזה שנקרא user acquisition, רכישת השחקנים, אני חושב שהוא אחד הכאבים הגדולים גם של תעשיית המשחקים וגם של תעשיית המובייל. היום אנחנו מפוצצים בפרסומות, לא משנה אם נכנס לפייסבוק, גוגל, אינסטגרם, טיק טוק, כל אחד מערוצי הסושיאל מדיה, יש מלא פרסומות. וזה אומר שאני בתור מייצר משחקים, אם אני רוצה שהבן אדם יקבל פרסומת, ייכנס אליה, יוריד את המשחק ויתחיל לשחק, אני צריך לשלם כסף ולא מעט כסף. והאתגר האמיתי זה לא רק שאני צריך לשלם כסף בשביל להביא שחקן, אני לא רוצה להביא סתם בן אדם. אם אני מביא שחקן שאוהב לשחק בשוטר, ואני אתן לו את משחק העיצוב, מה יקרה? הוא ישחק יום-יומיים, יעזור. אז שבזבזתי את הזמן ואת התקציב שהיה לי. אז מבחינת דאטה סיינס, האתגר שלנו זה להביא שחקנים מתאימים, שהם אוהבים את המשחק הזה, ולעשות את זה במחירים סבירים. איך זה מתרגם לבעיות פרקציות? קודם כל, הבעיה הראשונה שאנחנו פותרים נקראת budget allocation, ניהול תקציב. בחברה בסדר גודל של פלייטיקה יש מאות קמפיינים שרצים בו זמנית. כל הסושיאל מדיה והערוצים נוספים. בכל אחד מהערוצים אני יכול לפנות לאוכלוסיות שונות, לשחק עם הקריאייטיב, לשחק עם המסאג'. גם קמפיינים הם מתחלפים מאוד מהר, כי כל פעם שיש איזשהו אירוע, עוד מעט יש לנו 4 ליולי, חג העצמאות האמריקאית, הקמפיינים ישקפו את זה, אם יש חג אחר, הם ישקפו חג אחר. הכל מאוד מאוד דינמי, וזה אומר שאנשים במחלקת השיווק במרקטינג, הם צריכים לנהל מאות קמפיינים ולהחליט מתי להוריד קמפיין, מתי להעלות אותו, בשביל להגיע לתוצאות אופטימליות.
לדעתי לעשות את זה בצורה עדנית לגמרי, כמעט בלתי אפשרי, זה אחד התחומים שאנחנו בתור אנשי AI מנסים להיכנס ולבנות להם כלים שעוזרים לנהל קמפיין. בעצם, אבן היסוד של ניהול קמפיינים זה משהו שנקרא Lifetime Value Estimation, שערוך שווי השחקן. מה זה אומר? המשוואה הבסיסית היא מאוד פשוטה. נניח, אם אני משקיע עכשיו $1,000 בקמפיין, אני רוצה שבסופו של דבר השחקנים שהגיעו מאותו קמפיין יביאו לי לפחות $1,000, עדיף יותר. ומה הבעיה? השחקנים, כמו שאמרתי בהרצאה הראשונה, השחקנים שלנו משחקים שנים, אז אני לא יכול להגיד בצורה ודאית אם קמפיין שרץ עכשיו הוא יביא ל-$1,000, $2,000, $10,000. אני יכול רק לעשות פרדיקציה ולשערך את זה. ואחד האתגרים שאני חייב לעשות את השערוך הזה מאוד מאוד מהר. כמו שאמרתי, הקמפיינים מתחלפים פעם בשבוע, פעם בשבועיים, אין לי זמן, אין לי אפילו חודש לחכות בשביל להבין איך אנשים משחקים. אז מה שאנחנו עושים, יש לנו כל מיני מערכות פרדיקציה של Lifetime Value Estimation, שיודעות להעריך את איכות של הקמפיין, איכות במובן של כמה, האם קמפיין יחזיר את עצמו כן או לא, תוך ימים בודדים. הנקודה השלישית נקראת Retargeting, יש לי בעיה בעיקר של חברות גדולות. אם אני מחפש שחקנים חדשים, יש לי שתי אופציות. או שאני הולך לעולם החיצוני, 6 מיליארד אנשים שיש להם גישה לאינטרנט, או שאני הולך לאנשים שכבר שיחקו במשחקים של פלייטיקה. זאת שאם אני הולך לאנשים שכבר שיחקו במשחקים של פלייטיקה, יש לי יותר מידע עליהם, אני יודע מה הם אוהבים, מה הם לא אוהבים, אז אני יכול להגיע לתוצאות יותר טובות. הייתי בעולם השיווק, בעולם המרקטינג, בוא נניח, עברנו את הצד הזה, אנשים התקינו את המשחק, מה מתחיל עכשיו? אני בפלייטיקה 3 שנים ואני עדיין מופתע עד כמה המשחקים זה, עד כמה הם מורכבים. הקונפיגורציה של משחק, היא מורכבת מציביות פרמטרים, משחק מורכב מלבל, מתי בן אדם עובר מלבל ללבל, מתי הוא מקבל פרס, מה גודל הפרס, מה גודל האפורט, מה גודל האתגר שהוא צריך לעבור, זה כאילו מאבדים רגליים וידיים. וכמובן שאני רוצה לבנות קונפיגורציה שהיא תהיה אופטימלית. יש לי איזשהו מרחב רב מימדי ואני רוצה להפתם אותו. איך עושים את זה? בהרבה משחקים עושים את זה עידנית, וכמה שכאילו, תחשבו על, יש לכם 200 פרמטרים, איך אני קובע אותם עידנית בצורה אופטימלית, זה בלתי אפשרי. אז פה נכנס AI. מה אנחנו עושים פרט? דבר ראשון, קביעת רמת קושי. מה זה אומר? אם המשחק קל מדי, משתעממים, מפסיקים לשחק, אם הוא קשה מדי, אתם מתבאסים כי לא מצליחים לעבור אותו. אז צריך למצוא את הסוויט ספוט, את הנקודה הזאת שהמשחק מספיק מעניין, ותחשבו, אני רוצה לעשות את זה מהדאטה, אני לא הולך לתשל שחקנים ולתת להם שבעונים. אני רוצה להבין ממשחקיות, מאיך שהם משחקים, מאיך הם מגיבים, מה רמת הקושי הנכונה, נכונה לכל שחקן ושחקן. דרך אגב, גם פרסמנו מאמר אני בהרצאה הזאת אני מדלה על השיטות הטכניות ועל הפרטים המתמטית, אם יש לכם שאלות, תמיד מוזמנים לשאול את זה אחר כך. אז יש לנו קביעת רמת קושי, יש זיהוי אנומליות, בעיה מפוצה בכל עולם המובייל. אנחנו רוצים להבין, יכול להיות שיש החלטה לא נכונה של אנשי אופרציה, אולי משהו קרה במשחק, באגים, אולי משתמשים מנסים לנצל את המשחק לרעה, אנחנו מחפשים אנומליות על מנת להפוך את המשחקים ליותר טובים. סגמנטציה, מה הכוונה בסגמנטציה? זה שהחלום שלנו זה להגיע לחוויה פרסונלית. לפני שאני מגיע לאותו חלום, אני רוצה לחלק שחקנים לקבוצות כמה שיותר מגיעים. מדובר על כמות גדולה של קבוצות, זה לא 5, 10 או 20, גם מאות קבוצות, ולעשות את זה במצוות AI בשביל לתת לאנשים, למנהלי משחקים, כלים יותר טובים לעשות את המשחקים. שורה האחרונה, A-B טסטינג. כמובן שמכירים A-B טסטינג, וזו בעיה די כאילו יחסית פשוטה, אם יש לה רק שני טסטים באוויר, זו מקור המילה A-B. אני מריץ שיטה א', שיטה ב', ואני מסתכל על איך אוכלוסייה מגיבה לא' ול-ב', אבל תחשבו שבמשחק, שבכל משחק של פלייטיקה, בכל רגע נתון יכולים להיות עשרות של טסטים באוויר. אני חייב לחלק אותם נכון. אני לא רוצה שכל הטסטים יקלו על אותה אוכלוסייה. אני רוצה להבין מתי, כמה זמן הטסט נמשך, אם הוא קצר מדי.
תוצאות לא סיגניפיקנטיות. אם הוא ארוך מדי, זה אולי כבר לא רלוונטי אם אני רוצה לבדוק פישר מסוים. אז הוא נושא מאוד, נושא מאוד מעניין ומסובך שאנחנו מדברים בו. התחום השני, התחום השלישי זה בעצם תחום הפרסונליזציה, מה שאנחנו באנו לדבר במיטאפ. בתור איש היה, בתור איש משחקים, אני רוצה להבין את השחקנים שלי, אני רוצה להבין מה הם רוצים, איך הם רוצים שהמשחק יראה, אני רוצה להבין ולצפות מה הם יעשו, איך זה מתרגם למשימות פרקטיות של AI. יש לנו מגוון פרדיקציות, מה שרשום פה זה צ'רן פרדיקשן, צ'רן זה אומר שבן אדם הולך לעזוב את המשחק, אני רוצה לדעת מתי הוא יעזוב את המשחק ואם זה קורה אז לתת לו איזשהו פרס, צ'ופר שאולי הוא לא יעזוב. אנחנו עושים גם פרדיקציות נוספות, מתי השחקן יהפוך לשחקן VIP, שחקן שהוא משקיע הרבה יותר במשחק. נושא שני, skill definition ו-matchmaking. בכל משחק שיש בו איזשהו רכיב סוציאלי, בדרך כלל יש אותם גם במשחק, במשחק הזה, במשחק קריטיקל, חשוב להבין מי משחק נגד מי. אם אנחנו ניקח שחקנים חזקים או שמשחקים כבר הרבה זמן ונשים אותם ביחד עם חלשים, תהיה בעיה, כי לאחד מהם זה יקר, לשני זה יהיה קשה מדי. ספציפית במשחק של קריטיקל, שאמרתי, יש, ברגע שאני מסיים את העיצוב, התמונות עולות לתחרות ואז אנשים מצביעים איזה תמונות יפים, מה העיצובים היפים ומה העיצובים הלא יפים. כל התהליך הזה נעשה במסגרת קבוצה. יש נניח מיליון משתמשים יומיים לאותה משחק, אז הם מתחלקים לקבוצות של 10-20 איש, והכל נעשה במסגרת אותה קבוצה. יש פה גם, כאילו, השאלה הראשונה, לפי הניסיון ואולי עד כמה השחקנים טובים או לא טובים, יש פה עוד סיבוך. בעיצוב יש לו היבט אובייקטיבי, עיצוב יכול להיות יפה ולא יפה, ויש לו גם היבט סובייקטיבי. יכול להיות עיצוב מודרני ועיצוב עתיק, אז זה לא שם, זה משהו שהוא תלוי בסגנון. אז נשאלת השאלה איך אני מחלק את האנשים. אני רוצה לשים אותם, אנשים שיש להם אותו סגנון ביחד, דווקא לשים אנשים שיש להם סגנון שונה ביחד. יש פה מגוון שאלות ואנחנו בונים אלגוריתמים שמנסים לעשות את המות בצורה הנכונה על מנת להפתם את החוויה של השחקן. המלצות. השורה הראשונה של מה שאמרתי זה צ'רן פרדיקשן, אני רוצה להרזות מתי אנשים יעזבו, אבל זה לא מספיק, אני יכול להרזות, השאלה מה אני עושה עם זה. הדרך הפשוטה זה להגדיר איזשהו סף, אני אומר, אם יסתברו שבן אדם יעזוב את המשחק יותר מחצי, בוא ניתן לו משהו, אבל זה לא אופטימלי. יכול להיות שאני אתן לו, הוא יעזוב בכל מקרה, כי כבר נמאס לו מהכל. יכול להיות שאולי יכולתי לתת לו משהו הרבה יותר קטן, והוא בכל מקרה היה נשאר. אנחנו בונים גם מערכות המלצות שיודעות להמליץ כל מיני דברים במשחק, גם על מה לתת לשחקנים, גם המשחקים שלנו מורכבים מהרבה תתי משחקים, הרבה פיצ'רים, אז אנחנו ממליצים גם על מה לשחק. למשל בריטיקול, מתחת לחדר יש רשימת צבעים וחומרים שבן אדם יכול להשתמש בהם, אז גם את זה אפשר להציג לכל בן אדם בצורה שונה. זה שהוא אוהב צבע אדום, אז נציג לו את כל החומרים האדומים למעלה. יש עוד נושא שאנחנו נכנסים אליו, נושא של קריאיטיב ויצירת קריאיטיב, פה אני נושא גדול מדי, אני מדלג עליו בהרצאה. עכשיו אני רוצה לספר לכם למה מה שאנחנו עושים זה קשה. הקושי שלנו נובע משלוש סיבות, הסיבה הראשונה היא סיבת הדאטה, הסיבה השנייה זה ההנדסה, והסיבה השלישית זה ביזנס. אז אני חושב שהייחודיות הגדולה שלנו באמת בדאטה. אם אני מסתכל על עולם ה-AI, הרבה אנשים עוסקים בתמונות ובטקסט. שם בדרך כלל הבעיה שאין מספיק דאטה. כל אלה שעושים רכבים אוטונומיים, תמיד חסר להם תמרור כזה, מזג אוויר מסוים, תמיד חסר איזשהו דאטה. אנחנו בבעיה אחרת. יש לנו כמות מטורפת של דאטה, אבל דאטה מאוד מאוד רועש. יש שחקנים שמשחקים טוב, יש גם מלא דברים שקורים במשחק, וחלק מהדברים האלה רלוונטיים, חלק לא. אז אחד האתגרים זה להבין מכמות העצומה של דאטה מה מתאים ומה לא מתאים. האתגר השני שהמשחקים הם לא סטציונריים, משחקים דינמיים. יכול להיות שדאטה מלפני חודשיים כבר לא רלוונטי, כי הפיצ'רים השתנו, השחקנים שהגיעו לשחקנים מקמפיינים אחרים,
הדברים מאוד מאוד דינמיים וקשה לה... וזו הסיבה למשל, אם אני מפתח מודל על גבי דאטה מלפני שנה ואני מנסה לבדוק אותו על דאטה של היום, רוב הסיכויים שהמודל לא יעבור. והסיבה האמיתית למה זה קשה, אנחנו עוסקים בבני אדם. אנחנו חושבים שאולי אנחנו יצורים רציונליים, אבל בפועל אנחנו לא. וראינו מלא מקרים שאם אני משנה משהו באזור א' של המשחק, אני חושב שזה ישפיע באותו אזור, אבל בפועל זה משפיע על שחקנים באזור אחר של המשחק לגמרי, וזה מתחיל להשפיע רק אחרי שבועיים. אז הכל פה תלוי בהכל, אנחנו, יש לנו עסק עם אנשים, ואנשים גם לא תמיד מגיבים כשאנחנו חושבים שהם יגיבו, אבל זה מאוד, זה הופך את הבעיות שלנו למאוד מאוד מסובכות. מבחינת ההנדסה, יש לנו מלא דאטה של דאטה ריאל טיימי, כל מה שקורה בצלף אנחנו יכולים להשתמש בו, שזה מידע עצום ואין לנו שום יכולת טכנית להשתמש בה, אבל אנחנו מחפשים פתרונות אחרים, לעשות אגרגציות, אגרגציות שעתיות, ימיות, לראות איך אנחנו מתמודדים עם דאטה של זמן אמת. ובסוף, האתגר האחרון, האתגר של האתגר העסקי, הנקודה המרכזית פה שאנחנו חייבים להגיע למצב שיש לנו אימון מול השותף העסקי. מה זה אומר? הייתי בתור דאטה סיינטיסט, רוצה לקבל חופש מלא לשחק עם המשחקים. אני רוצה שתהיה לי יכולת לתת לאנשים מה שאני רוצה לתת להם, יש כאילו לבדוק איך הם מגיבים. אבל זה עלול להרוס את חוויית השחקן, וזה עלול להרוס את המשחק. אז יש פה תהליך מאוד מאוד מורכב של איך אני מגיע לאימון הדדי בין צד העסקי לבינינו, איך אנחנו מוכיחים שאנחנו כן יודעים לטפל בבעיות, איך אנחנו מוכיחים שאנחנו לא הורסים את המשחקים, שהוא תהליך איטרטיבי ומורכב. לסיכום, אני דיברתי על זה ש-AI נכנס לכל השלבים במשחקים, גם ברכישת השחקן, גם בהגדלת הקונפיגורציה וגם בהבנת השחקן ופרסונליזציה. הדאטה שלנו מאוד מאתגר אותי. הטסקים שלנו מאוד מאתגרים גם בגלל אופי הדאטה, בגלל הבעיות ההנדסיות ובגלל הקשר ההדוק עם הביזנס. אם אתם רוצים פרטים נוספים, לפלייטיקה יש בלוג, אנחנו בממוצע פעם בחודש מפורסמים בו כתבות על כל מיני דברים שאנחנו עושים, כתבות טכניות מפורטות. הבלוג הזה מגיע יחד עם ריפוזיטורים בגיטאפ, פרסמנו כמה אופן סורס ריפוזיטוריס בנושאים שונים, גם בבנדיטים זה הרצאה של דריו, ב-AB טייסטים, באפליפט, אז אתם מוזמנים להיכנס לריפוזיטוריס ולבדוק אותם. ונקודה האחרונה, אני גם פתחנו קבוצה במיטאפ.קום, אני אשלח אחר כך לינק, קבוצה שהמטרה שלנו לרכז ידע וליצור קהילה סביב נושא של AI במשחקים ואפליקציות בידור. תודה רבה.